ברחוב שאול המלך, בין ויצמן ללאונרדו דה וינצ'י, לאורך רחוב ארלוז. הבקשה היא לא להידחק כדי שלא יישמט הסדר מידינו. האוטובוסים ייסעו הלוך ושוב, הלוך ושוב, עד שיתפנה כל הקהל. את הדרך אין הולך בתם, לא נושם ולא נרדם, לא נרדם לרגע שאת לא אוהב. ממשלת ישראל מודיעה בסתרמה בצער רב וביגון עמוק אי זכרו ברוך. בנובמבר 1995, שלום בינינו לבין שכנינו, ששמה קץ למאה. באנו הפעם לרבות רבות, לא רק לזכור ולהזכיר, אלא גם להבטיח, להתחייב, להישבע. להישבע כי ננצח במאבק על השלום אותו הובלת. רוני מילו, ראש העיר. נור מילו, בבקשה. הגברת לאה רבין. אני היססתי, ראינו לרוב פה. אני יודע שיש רבבות ברבבות אנשים שמתאבלים היום, אבל לא באים לפה. אנחנו ניצבים כאן יחד מחדש שנתיים לאחר האסון, כאשר יצחק אבינו ודמותו מופנמת בלב כל אחד מאיתנו, ואנחנו רוצים לומר לו, ליצחק, לא רק שלום חבר, אלא גם נמשיך חבר.